חזק וברוך לרב הגאון רבי יהודה דרעי, השם ישמרו וחייהו, הרב הראשי וראש אבות בתי הדין של באר שבע וחבר מועצת הרבנות הראשית לישראל. נברך אותו שעוד יעלה מעלה מרום המעלות, יזכה עוד לדיות תורה לאדירה ויעשה עוד כהנה וכהנה. ועוד כל הרבנים, חבר בית הדין הגדול הגאון הרב יעקב זמיר, כל הרבנים, כל אחד לפי כבודו, לפי מעלתו. אני אומר כמה דקות. יש בספר כתבי הסבא מקלם, ספר מאוד יפה, הוא כותב, מי שרוצה להיכתב ולהיחתם בספר החיים והשלום, נו, מי לא רוצה? מה העצה הייעוצה לכך? שיהיה שייך לכלל, שיהיה בגדר רבים צריכים לו. אולי הוא לא ראוי, אולי לא עשה מספיק מצוות, לא למד תורה מספיק, אולי אפילו עשה עבירות, אז אולי הוא לא ראוי. אבל אם הרבים צריכים אותו, הוא מזכה את הרבים, הוא מארגן פה שיעורי תורה, הוא עוזר פה להקים תלמוד תורה, פה בית ספר בית יעקב, מה שהוא עושה לרבים, בזכות זה, קדוש ברוך הוא חותם אותו לחיים טובים ולשלום. נו, הרבים צריכים אותך, אז אין מה לעשות, ואתה מחיים טובים ולשלום. רבותיי, מזקנים את בונן. צריכים להסתכל על כל מהלך חייו של מרן האבא זכר צדיק לברכה. יש פה הרבה צעירים שלא יודעים את הדברים. כשהיינו ילדים קטנים, גיל 9, בגיל 10, היינו מתלווים אל האבא לתת שיעורים ברחבי הארץ. הוא לא היה רב ראשי, לא רב תוספות, לא דיין, סך הכל, עוד לפני שהיה דיין אפילו. הוא היה נוסע מעיר לעיר, מקום למקום, לזכות את הרבים. היה לוקח אותנו, ילדים הקטנים, שלא נרפיע בבית לאמא, כן? לוקח אותנו איתו ברכב פשוט, סוסיטה, שהיה אז. נוסעים לפרדס כץ, נוסעים לנתניה, נוסעים לאופקים, אני זוכר את זה. בתור ילדים קטנים. מסר את נפשו משך עשרות עשרות בשנים. הוא פעם סיפר לי שהתחיל לתת שיעורים בגיל 18. ועד התחיל לזכות הרבים. אמרתי, איך התחלת בזה? תספר לנו. אז הוא סיפר לי. הוא היה שליח ציבור בבית כנסת, בקבר של שמעון הצדיק. הוא קורא בתורה. הרב היה קורא בתורה באיזה נעימות, איזה יופי. הוא היה גדול הדור, לא רק בתורה, גם בנעימות. הוא היה קורא בתורה ואחר כך חומד דברי תורה. אחד הגבאים שם בזמנו, אני אדבר אתכם לפני 80 וכמה שנים, אז זה היה הרב המקובל הילקי, רבי יצחק כדורי, זכר צדיק לברכה. קראו לו אז רבי יצחק קורך, הוא היה קורך ספרים. הוא שומע את הרב קורא בתורה, נותן דרשה איזה 10 דקות רבע שעה. מאיפה אתה? מפרת יוסף. אני מחפש עכשיו מגיד שיעור באוהל רחל של העיראקים. אתה מוכן לבוא לתת שיעור אצלנו באוהל רחל, בחור דוד יני? אני צריך רשות מראש הישיבה, הוא ב-18. טוב, אני מחכה, תתן לי תשובה. הוא הלך לראש הישיבה, מורנו הגאון רבי עזרא עתיה, שהיה גדול הדור. אמר לו, רוצים לי לתת שיעור בהלכה, אני ראוי, או שאני צעיר עדיין? מה אתה שואל? כי לך נאה, כי לך יאה. חמז רעתי, הוא הכיר את הרב לפני ולפנים. הוא יודע שמרן גמר את השס, תשמעו טוב, עם התוספות בגיל 15. התחיל בגיל 10, גמר בגיל 15 עם התוספות. 2,700 הודף. נו, אחד כזה, הוא לא יכול לתת שיעורים לרבים, ואז מרן התחיל את השיעורים שלו מגיל 18. ועשרות עשרות בשנים הקדיש את עצמו למען הכלל. ותראו, אחד שלא אוהב ללמוד, בטלן, פשוט בארץ מתהלך בה. יזום בעצמו כל מיני אירועים, יכול אפילו אולי להזכיר יחצן, שיעשה לו אירוע פה, אירוע שם, יזום לעצמו, הוא לא מתמיד. אחד שמתמיד, הוא אוהב ללמוד, הוא לא מחפש אירועים. יושב ולומד. בואו אני אספר לכם, בשנה האחרונה של מרן, פה עלי אדמות, שנה או שנתיים, סמוך לפטירתו. יום אחד הוא קורא לי, תבוא אליי. סעתי אליו לבית, כן. אומר, תשמע, אני בשבת לומד, כל מיני ספרי שוטים, נדע ביהודה, רבי עקיבא איגר, רב פעלים. אני מחכה מתי יצא רבנו תם, מתי יצאו הכוכבים של רבנו תם. ואז אני רץ וכותב כל מה שחידשתי בשבת. אני כותב, פתאום מגיע הזמן, צריך ללכת ליזדים. יש השיעור במוצא שבת. אני לא יכול. ללכת במקומי וגמרנו, אני רוצה לכתוב. אמרתי לו, הציבור רוצה לשמוע אותך, כל עוד שאתה חי איתנו. כל פעם ששומעים אותך, יש להם, זה החיות שלהם כל השבוע. אמרתי לך משהו, לא תתווכח איתי. אני יכול להתווכח עם הרב? בסדר. ולדעתי שאם אני אבוא ליזדים, במרן חי,
עוד מעט הוסקלוני, מה אתה בא? שאול שמועת אביך, מה אתה בא? מה עשיתי? הלכתי, ביקשתי מזה שמארגן את הלוויין, ארז, תבוא, תבוא למרן, תספר לו מה זה, מה זה הלוויין, אולי הרב לא יודע. הוא בא וסיפר לרב, יש באיראן, כדור הארץ, כן, פרס ומדי, יש בטהרן 25 בתי כנסיות עם תחנת לוויין, מתאספים אנשים ושומעים. הוא ספר את זה לרב, מה חומני מרשה להם? כן, חומני מרשה להם. יבוא לשמוע, חוץ לבתים הפרטיים ששם קולטים את הלוויין ושומעים. יש בג'רבה, בטוניס, יש שם כל שבוע, מוצא שבת, מתאספים מאות אנשים, שומעים את הלוויין. יש כאן בארץ מאות תחנות לוויין. הוא נקע בזה סכום, אני לא זוכר, אולי 600, 700, שיש תחנות של לוויין, שומעים את הרב. וזה חוץ מה שאומרים, אומרים את הרב ברדיו. אה, כן? פתאום הרב מרים את העיניים, הוא ראה אותי בצד. בוא הנה, בוא הנה, אתה לא הולך, אני הולך, זה, אתה לא הולך, אתה. הרב אז תפס, מה זה זכות הרבים שהוא עושה? כל חייו הרב מרן היה לו את הדבר הזה של זכות הרבים. דרבן אותנו, היינו בחורים צעירים, מברכים צעירים, איך הוא לתת שיעורים, איך הוא לזכות הרבים. הרב היה אכפת לו מעם ישראל. אני אספר סיפור אחד קטן, ובזה אני אסיים, צריך להכין את הסליחות. לפני 36-37 שנים, הרבה פה לא היו בעולם, היה כאן במדינה שלנו יועץ משפטי לממשלה שהיה עוין את הדת. הוא אשכנזי, צפוני, מצפון תל אביב, אנטי דתי, כן? וכל דבר שרוצים לעשות משהו בשביל הדת, הוא ממציא חוות דעת מהראש שלו, וכותב שזה אסור, רוצים להקים תלמוד תורה באיזה מקום, צריך שיהיה ביקוש, כך וכך ילדים, אפס הכותו בחוק, ככה, הוא מחדש, הוא משפטים בעלי דאום, מציא חוות דעת, זה לא חוקי. רוצים להקים מקווה תהרה באיזה מושב, באיזה עיר, באיזה עיירה, להרבות תהרה בעם ישראל. כשיש תהרה, יש סיכוי שיחזרו בתשובה. אם יש תומעה בעם ישראל, איך יחזרו בתשובה? רוצים להקים. מה, מוציא חוות דעת? לא, זה לא חוקי. צריך כך וכך חתימות. בתי כנסיות, תלמודי תורה, כל עיר שאין בתלמוד תורה, אסור לגור בעיר הזו. מה שרוצים לעשות, וזה כמו קוץ בעיניים. כל דבר מרפיע עלינו, כל דבר חוות דעת. מרן אבא, זכר צדיק לברכה, היה לו צער גדול. הוא רוצה להחזיר עטרה ליושנה. מה היו הספרדים? לפני שבאו פה למדינים פה לארץ, בארצות פסוריהם, במרוקו, בתימן, פרס ומדי, כל הכמות כולם. כולם היו ירי שמיים, שומרי תורה, מקסימום היו מסורתיים. פה, צערנו הרב, התרחקו. הרב רוצה להחזיר עטרה ליושנה, להחזיר אותם לחלק התורה. זה המטרה של הרב. להקים פה תלמוד תורה, כל בית ספר בית יעקב, פה מקווה תורה, פה בית כנסת. וזה כל דבר מפיע לנו. והנה, בא מישהו שסיפר לרב, שאותו יועץ משפטי לממשלה לומד חברותא כל יום גמרא עם אחד מראשי ישיבת פונוביץ' זכר צדיק לברכה. הרב התקשר בצהריים, אני הייתי בבית כשמרן התקשר, את השיחה שמעתי, הוא לא היה באותו שעה בבית, הוא אמרו שהוא צריך להגיע כל רגע שיחזור אליי. הוא חזר מיד לרב, כמה דקות הוא הגיע, חזר לרב. הרב שואל אותו, זה נכון? אתה לומד חברותא יועץ משפטי לממשלה? כן, עומדים גמרא. תדבר איתו, תגיד לו, דחילק, מה עושה לנו? מה שרוצים, דבר שקדושה מפיע לנו, כל דבר, חוות דעת שלי, די, שעזב אותנו, תן לנו להחזיר עטרה ליושנה בפנת התורנית, שתן לנו להחזיר. כבוד הרב, יש לי הסכם איתו, פוליטיקה, אני לא מדבר איתו. זה פוליטיקה, להקים תלמוד תורה, להקים בית יעקב, להקים מקווה, להקים בית כנסיות, להקים שיעורי תורה, זה פוליטיקה. כבוד הרב, סליחה, אני יש לי הסכם איתו, אנחנו רק לומדים. מה לא אהבת התשובה הזו? פה עומד פה על כף האוזניים יהדות של עם ישראל, ישראל ערבים זה לזה, אבל הוא פחד לדבר איתו, כי הוא סכם איתו, לא נדבר איתו. ואז מרן שואל את ראש ישיבת פונוביץ', עליו השלום, תגיד לי, כמה שנים אתם לומדים חברותא? הוא, למעלה מ-20 שנה. למעלה מ-20 שנה? וכך הוא נשאר עוין את הדת? מי ייתן לך ללמוד איתו חברותא? תעזב אותו. למד תורה תמיד שונה הגון, תעזב אותו. שלום כתוב והרב סגר. ראינו אז את המסירות של הרב, כמה היה אכפת לו מעם ישראל. ישראל ערבים זה לזה. תגיד, מה אכפת לי מה שקורה בתל אביב? מה אכפת לי מה שקורה בהרצליה? כל מיני מקומות ששם החילונים שעשו מה שרוצים. זה לא נכון. ישראל ערבים זה לזה. צריך להבות תורה בעם ישראל. רק התורה יכולה להחזיר אותם בתשובה. המאור שבא מחזירה למותיו. שיש תורה, אז אנשים מאוד יכולים לחזור בתשובה. רבותיי, צריך ללמוד ממרן את האכפתיות מעם ישראל. כל אחד רוצה להיחתם בספר החיים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים,
הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נחיה. כותבנו בספר חיים שישך לכלל. שיחשוב מה אני יכול לעשות למען הכלל. להגן פה שיעור תורה, להקים פה מקווה. מה כל אחד יכול להקים מקווה? כל אחד יכול להקים את כנסת, אבל יחשוב מה אני יכול למען הכלל. כל אחד יחשוב בו נפש לעצמו, ויעזור כמה שאפשר להמשיך את הדרך של מרן, וזקני מתבונן. הרב התחיל את המהפכה הזו, תראו, כמו עכשיו, חודש אלול, עוד כמה ימים, נפטר הרב כהנמן, ראש ישיבת פוניביץ'. הרב היה רב ראשי תל אביב. אני למדתי בישיבה קטנה, והצטרפתי לאבא להלוויה. היה לוויה גדולה מאוד. הוא הקים עולה של תורה אחרי השואה. מי שככה יהיה תורה, פונוביץ'. טוב, הרב הגיע ללוויה, הספדים היה ביידיש. הרב לא יודע יידיש, הוא יודע ערבית, לא יודע יידיש. נגמרו ההספדים, אני מקצר, נגמרו ההספדים, החלה הלוויה לצאת. אני מסתכל, אני רואה, עמדנו קצת במקום גבוה קצת. ואני רואה את כל הציבור, מלא מלא אנשים, עשרות אלפים. ואני אומר לאבא, אבא תראה, כולם אשכנזים פה. איפה הספרדים שלנו? ספרדי נראה ספרדי. היו אחד מאלף פה, אחד פה, אחד פה. כולם היו אשכנזים. איפה הספרדים שלנו? מרן הרים את העיניים, וראה, נכון. כמעט כולם אשכנזים. ואז מרן תפס את היד, אומר לי, תדע, פנוני, יבוא יום, וגם לנו הספרדים יהיה ציבור כזה גדול של בני תורה. לא בלוויות חד ושלום, אבל גם כן, יראינו. זה חזון עבדיה אשר חזה. הרב צפה ברוח קודשו, התפתחות של עולם התורה הספרדי, ברוך השם, בפרת יוסף, צריכים להמשיך את הדרך של הרב, מזקנים בתבונן. הדרך של הרב היא משפט אחד, זכות הרבים. ישראל ערבים זה לזה, לדאוג אחד לשני, כמה אפשר להרבות תורה, כל אחד יחשוב איך אני אעשה להרבות תורה. זכו שנים רבות, נעמות וטובות.